זריקת העגבניה לכאורה אל עבר ראש הממשלה בביקורו בשוק התקווה הייתה אירוע חריג ולא רק בקנה המידה של הבחירות הללו. אלא שהיום מגיע תורה של מי שתועדה בסרטון, צעירה בת 19 מתל אביב, למסור את גרסתה לאירוע, והיא מתארת אותו אחרת לחלוטין. ראינו את הסיור של ביבי, אז אנחנו הצטרפנו כי אנחנו מצביעים בליכוד, ואנחנו תמיד תומכים בביבי ותמיד אנחנו מצביעים לו. דודה שלי הייתה פשוט ממולי, ואני זרקתי עליה, גם בבית זה ככה, אחת זורקת על השני הדברים, קריות, זה אנחנו אוהבות לצחוק. נתניהו הוקף בעשרות מאבטחים, אפילו יותר מהרגיל. על פי החשד, הצעירה ניסתה לעקוף אותם באמצעות זריקת העגבניה, אבל לטענתה לא רק שלא ניסתה לפגוע בראש הממשלה, אלא גם שמה שזרקה בכלל לא היה עגבניה. אז היה פלפל גמבה וזרקתי עליה אחת, זרקה על השנייה דברים. זה לא באמת הייתה הכוונה לזרוק על ביבי, כי אני לא אעשה דבר כזה. זה ראש ממשלה ששומר עלינו, תמיד אנחנו נצביע לו ואנחנו אוהבים אותו, ואני בכל אופן אוהבת אותו. ואני אמליץ לאנשים להצביע לו, וביבי זה מספר אחד. אני מודה לכם בשם ראש הממשלה, ראיתם, הוא אפילו לא יכול לדבר כאן בגלל הלחץ. מיד לאחר האירוע אתמול בשוק התקווה נלקחה הצעירה החשודה לתחנת המשטרה ונחקרה, להפתעתה, בחשד לתקיפת עובד ציבור. אני ממש מתנצלת עם מישהו שחושב ככה. אני לא ילדה תוקפנית, אני לא עשיתי דברים כאלה, ובחיים אני לא אעשה, עזוב, אם זה לא היה ביבי. מישהו אחר מכובד, אני לא הייתי בחיים עושה דבר כזה, אני לא ילדה תוקפנית. בתום חקירתה שוחררה החשודה בתנאים מגבילים, ועכשיו נראה בכל מקרה שעם אהבתה לראש הממשלה, בפעם הבאה היא תיזהר מעט יותר, כשתהיה בסביבתו.